שלום. שלום. איך קוראים לך? לי קוראים אסף תימר. מה אתה עושה כאן ליד ביתך? אני הבעלים של מרכז לשחייה, אסף מרכז לשחייה וטיפול במים. יש לנו פה מגוון פעילויות, משחיית תינוקות לגילי 3 חודשים ועד התעמלות במים לגיל הזהב. אנחנו גם מלמדים שחייה, חוגי שחייה שנתיים, חוגי שחייה למבוגרים, ממש עם כל הפעילויות שאפשר לעשות במים. האם זו בריכה שלך או גם אנשים מבחוץ שיכולים להיכנס? הבריכה היא שלנו בשעות של הפעילות שלנו. אנחנו מקיימים את הפעילות בשעות שונות, כל שעה יש פעילות אחרת. אנחנו מקיימים בה את הפעילות, אם זה שחיית תינוקות, אם זה טיפולי וואטסו או לימודי שחייה. תגיד לי, איך הגעת לעיסוק הזה? אני מגיע מעולם השחייה, הייתי שחיין בתור ילד צעיר עד גיל 18 ולאחר מכן, אחרי הצבא, פשוט פניתי חזרה לעולם הזה והגעתי בתור מדריך שחייה, הייתי מציל קצת, אחרי זה מדריך שחייה והחלטתי שאני רוצה טיפה מעבר וזה יותר מעניין אותי ועולם המים הוא עולם גדול שיש הרבה פעילויות בתוכו, מעבר לשחייה אז אני מתעסק בהדרכה שלי רק בשחייה ובאימוני שחייה ובלימודי שחייה ושחרור מחרדות מים אבל יש פה המון המון פעילויות מסביב. מה פתאום מלמדים תינוקות? מה, להיות במים מלמדים תינוקות לשחות? לא יודעים להיות במים? אז קודם כל לא מלמדים תינוקות לשחות, הם עוד לא יכולים פיזית. מה שאנחנו עושים עם תינוקות במים זה בעצם פעילות שבראש ובראשונה היא חווייתית וכיפית בעבור בשביל ההורה והתינוק, מחזק את הקשר בין התינוק להורה. ובדבר השני, זה בעצם עובד על הרבה הרבה דברים מעבר, אם זה שיפור הביטחון במים, חיזוק חברות כתפיים, חיזוק שרירים, קבוצות שריר שמסייעים להתפתחות של התינוק, אבל בראש ובראשונה שוב פעם זה כיף, זה להיות הורה וילד ביחד במים, זה החיבור והקשר הראשוני הזה, זהו, ולא מלמדים אותם את זה. אמרת עוד משהו, גיל הזהב. שחייה רגילה של אנשים וילדים יש בכל מקום. גיל הזהב, מה אנחנו עושים בעצם לגיל הזהב? לגיל הזהב יש לנו מספר פעילויות שמגיעות מעולם ההידרותרפיה. ההידרותרפיה זה טיפול במים בעצם. המים מאפשרים לנו להגיע לטווח תנועה יותר גדול. יש להם התנגדות למים, אז אפשר לעבוד מולם מול התנגדות. אנחנו בעצם עושים פעילות שהיא גם פרטנית של הידרותרפיה, לאנשים עם שיש להם בעיות בברכיים או בעיות כתפיים או כל בעיה כזו או אחרת עד פעילות שהיא בעצם טיפולי וואטסו שזה גם משחרר ומרגיע וגם כל הדברים שאמרתי ויש לנו פעילות שהיא מעבר שהיא פעילות קבוצתית שבה אנחנו בעצם עושים סוג של התעמלות במים לגיל הזהב. מה זה וואטסו? וואטסו וואטסו זה בעצם טיפול שחלק מההידרותרפיה, טיפול שמגיע מעולם הגיע משיאצו מחוץ למים וזה בעצם טיפול שאחד על אחד מקפל ומטופל שמצפים אותו על פני המים בתנועות הרסול עדינות ובעצם מגיעים גם להרפאיה מלאה של השרירים וגם להגדלה של טווח תנועה. סיפרת לנו פה אנשים שיש להם מחלות, אנשים שיש להם בעיות. אם יש אנשים בגיל הזהב שבאים להנות ולא כל כך בטוחים במים? אז התשובה היא כן. זה לאו דווקא לאנשים שיש להם בעיות. התעמלות במים, התעמלות בריאותית במים שיש לנו פה, זה לאנשים שרוצים לשמור על חיים בריאים ולהמשיך ולחיות עוד הרבה שנים, לאו דווקא עם בעיה ספציפית שיש להם עכשיו. וזה ספורט לכל דבר בעניין, יש ספורט לצעירים, יש ספורט לגיל הזהב, וזה הספורט שלנו לגיל הזהב. אנחנו, בתור אנשי גיל הזהב, נגיע. וגם, תינוקות. תודה רבה.